לגבי מחבלים, מחבלים יש רק שתי מקומות שהם צריכים להיות, אוקיי? או בכלא או בקבר, אין מקום אחר. אגב, כנל גם כל אלה שיושבים בעזה ויורים טילים על אזרחים תמימים ואנחנו לא עושים כלום. אנחנו ביוזמתנו צריכים להיכנס ולהעניש אותם כפושעי מלחמה. עכשיו, אני לא מבין איך עדיין בתקשורת שלנו, כן, במיינסטרים, מדברים על, נגיד אתמול, נורא טיל נפל בשטח פתוח. מה זה שטח פתוח? ואם יש שם רועה צאן? ואם יש שם מטייל שבאותו זמן עושה טיול ונפגע? אין את זה הם לא אומרים. זה בהגדרה של דיני מלחמה, מדובר בפשע מלחמה. ירי טיל על אוכלוסייה אזרחית. ומי שעושה את זה הוא פושע מלחמה. ופושע מלחמה נגד העם היהודי בגלל ההיסטוריה שלנו צריך לקבל עונש. והעונש הזה צריך להיות או כלא או גבר.